ויטרינה רחבה מאוד. אולם של 280 מטר. כל זה הכניסה בתוך מתחם מסחרי. כרגע נמצא תחת שיפוץ. מדובר פה באולם תקרה 4 מטר גובה. מאחורי המראות יש חלונות לכל האורך. כל הקירות פה הם קירות גבס שניתן להסיר. כנ"ל הקירות האלו. יש פה עוד מחסן שאפשר לפתוח או להרחיב. כאן הכל חלונות. המשך של הוויטרינה. כל הצד הזה של המראות זה הכל חלונות לכל האורך.